אני אראה לכם איך נראה הסופר הכי גדול. נו תראה יעקב, תראה איך נראה סופר הכי גדול. תסביר אחי. תראה, סתכל. מוצר אחד. על דף. אין הספקה פה. למה כשיש כבר הספקה, ממלא את כל המאה. תראו, זיתים, שתי שורות, זיתים. הלאה, בקבוק מים. כל מים. חצי סופר, מים. הלאה, שתייה, בירות. עוד חצי סופר, זה לא נגמר, בירות ונקטרים. זה, דבר כזה לא ראינו, לא קיים, זה קובה.